בוקר טוב לכולם, שבת שלום. אני רק מסתכלת שאין אף אחד שלא יחשבו שאני איזה משוגעת שמדברת לעצמי. אני כאן בבנק לאומי. באתי למשוך כסף מהכרטיס שלי, של GWT. כמו שאתם יודעים, פעם בשבוע, יום חמישי, 4:30, הכרטיס נטען למעשה בדולרים, ואנחנו יכולים לגשת לכל כספומט למשוך כסף. אז אני כבר עשיתי ניסוי קטן כדי לראות שזה עובד, משכתי כבר 200 שקלים. בואו אני אראה לכם קודם רק שאני בבנק. הנה אתם יכולים לראות מאחוריי סימנים של בנק לאומי. והנה עכשיו אני אכניס את הכרטיס, רגע. אז הנה אני מכניסה את הכרטיס. ואני לוחצת את הקוד. ויש לי פה משיכת מטח ביורו או שקלים. בואו נלך על 1,000 שקלים. אנא המתן. אני לא יודעת אם אתם שומעים את הרעש של הכסף, אבל הנה זה יוצא. הוצאתי את הכרטיס והנה משכתי 1,000 שקלים. אז כפי שאמרתי, כל יום חמישי, 4:30, הכרטיס שלנו נטען בדולרים. אפשר למשוך את זה בכל כספומט כאן בישראל. הנה לכם ההוכחה. זהו, מאחלת לכולכם שתמשכו כל שבוע המון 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 שקלים. ביי, שבת שלום.